אנחנו מיד מתחילים. אני מקווה שיש לכולם את המקורות אצלם כאן, ומי שבבית, המקורות נשלחו גם במייל וגם עכשיו בצ'אט של של הזום. היום לשם שינוי אני בלי מצגת, יש לי תקלה במחשב שלי, אז נראה, אני חושב שאולי אפשר ללמוד תורה גם בלי זה. נראה אם נצליח. טוב, אז צהריים טובים לכולם, חנוכה שמח, חודש טוב, שבוע טוב. יש היום הרבה מקורות, כן, זה ארבעה עמודים או שני דפים דו צדדי, ואנחנו נתחיל ממקום מוכר ביותר, שאולי תתמרו כיצד הוא קשור לנושא שלנו של מעגלי אחווה בתנ"ך, והוא מעוז צור. אז השיר הזה של חנוכה, שדרך אגב נראה מיד שהוא לא רק לחנוכה, אבל השיר הזה קשור בהחלט לנושא של אחים בתנ"ך. כיצד, כשנגיע לשורה האחרונה של השיר, הדברים יתבהרו. אבל בואו נתחיל רגע מתחילת השיר. יש כאן פיוט נפלא שדרך אגב לא ידעו מי כתב אותו, מישהו בשם מרדכי, זה האקרוסטיכון, שמו מופיע באות הראשונה של חמשת הבתים הראשונים, מעוז מם, רעות ריש, דביר, קרות ויוונים, זה מרדכי, ובתחילת הבית האחרון יש לנו ראשי תיבות של חזק, חשוף זרוע קודשך. או, אני לא יודע אם אני אוסיף עוד משהו מעבר לזה, אבל הנה, אתה אומר כבר עכשיו. כן? אז מרדכי כתב את זה, לא יודעים מי המרדכי הזה, מי הפייטן. חזק זה אותו... מה? או, יפה. יפה. הבית האחרון, אני אומר, אני אשלים את המשפט הקודם ומיד נגיע להערה החשובה שלך, שדרך אגב לא ידעתי אותה, לא הכרתי את מה שאתה אומר כרגע, הכרתי את זה בצורה אחרת, אבל מעניין מה שאתה אומר. אבל בכל מקרה חזק, זו דרך שבה הפייטנים רבים חתמו פיוטים. יש פיוטים רבים שהאקרוסטיכון זה שם הפייטן, ח' ז' וק', לפעמים כשלושה בתים נוספים, אחד בח', אחד בז' ואחד בק', לפעמים בית אחד ששלושת המילים הראשונות חזק. כן, הרבה מאוד מזמירות שבת, גם כן יש אקרוסטיכון. מה? כן, אז זה שם הפייטן וחזק. עכשיו, מעניין שהבית האחרון, חשוף זרוע קודשך, לא מופיע בחלק מהסידורים הקדומים יותר. לא ידעתי שעד היום זה לא מופיע, ואתה אומר בחוץ לארץ, איפה, באיזה מקום בחול? מאנגליה. באנגליה לא הופיע חשוף זרוע קודשך. כן, אז אני אומר, אני ידעתי שבהיסטוריה ידוע שהחשוף זרוע קודשך לא מופיע בחלק מכתבי היד. והוא התגלגל איכשהו מאוחר יותר, ועלתה השאלה אם הוא חידוש שהתחדש באיזשהו שלב בהיסטוריה, והוא לא מקורי, או שמה הוא מקורי? אז קודם כל די נראה שהוא מקורי משתי סיבות די חזקות. אחת היא כל המבנה שלו, כל השפה, הוא ממש בנוי כמו הקודמים. בנוסף לזה החזק, שזה מאוד מקובל בפיוטים, אחרי זה רק שם הפייטן, יש פיוטים עם שם הפייטן בלבד בלי חזק, זה לא בלתי אפשרי, אבל זה בהחלט מצטרף, אבל מעבר לכל התוכן שלו. התוכן שלו מחייב את זה שהוא חלק מהפיוט המקורי. רק שאם הוא חלק מהפיוט המקורי עולה השאלה, אז למה הוא לא מופיע בחלק מכתבי היד? לזה נגיע בעוד כמה דקות. אם הוא היום משנה את תחילת השורה הבאה, היה פה בהתחלה גם חנוכה. כן, כן. אז עכשיו, בואו ניגש לפיוט מתחילתו. הבית הראשון, והכנסות אומר, לא נלמד את הפיוט. מה? סליחה כבוד הרב, אני שמעתי, אני שמעתי שהפיוט הזה נכתב בשנת 1200,
ובשם מרדכי, וזה היה מפרעות בנירנברג, ויש בזה רמז שהוא כאן כותב על אדום, שזה מהגרמנים גם כן. יפה, מיד נגיע לאדום. אדום הוא באמת נקודת המפתח שלנו כאן, מיד נגיע לזה, רק חזק. החזק מופיע בשלוש המילים הראשונות של הבית האחרון. חשוף זרוע קודשך. שם נמצא החזק. וזה כך בהרבה פיוטים גם. יש פיוטים עם חזק כשלושה בתים נפרדים, ויש פיוטים שבהם חזק מופיע בתוך הבית האחרון בשלוש מילים. בואו נראה עכשיו את הפיוט מתחילתו, לא כלימוד מעמיק של הפיוט, אבל רק לקלוט את הכיוון הכללי. בבקשה, כן. שאלה טובה. נגיע גם לזה. בואו נתחיל מתחילתו. מעוז צור ישועתי לך נאה לשבח. בסדר? אז הקדוש ברוך הוא מעוז צור ישועתי, הוא המעוז שלנו, צור וישוע, שלושה כינויים לעוצמת השם. לך נאה לשבח, תיקון בית תפילתי ושם תודה נזבח. אנחנו מתפללים שבית תפילתי ייקון, יתבסס, המקדש יתבסס ושם תודה נזבח. לעת תכין מטבח מצר המנבח, בזמן שתכין מטבח איזושהי סעודה אולי מצר המנבח, אחרי שניצחנו את הצר שמנבח כנגדנו, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. אנחנו נשיר על חנוכת המזבח. חנוכת המזבח מזכיר מיד את חג החנוכה. אז כבר בבית הראשון יש כאן משהו שמתחבר אל חנוכה, אם כי התפילה פה היא על העתיד, שבעתיד תיקון בית תפילתי ושם תודה נזבח. אז אנחנו מתפללים כבקשה לעתיד, ששם נזכה להקריב קורבן תודה ולשיר שירי תודה להשם, ורמז קטן פה לחנוכה, חנוכת המזבח. אבל עכשיו עוברים הרחק הרחק אחורה בהיסטוריה. רעו צבא נפשי ביגון כוחי קלה, איפה כוחי קלה? חיי מררו בקושי, בשיבוד מלכות עגלה. מי זו מלכות עגלה? מצרים. מצרים, מכונה עגלה יפהפייה. מצרים מופיע בתנך, אז זה הכינוי של מצרים, ובידו הגדולה הוציא את הסגולה, שמוציא את עם הסגולה, הרי נקראנו עם סגולה לאחר יציאת מצרים, בשמות פרק י"ט, ויתם לי סגולה מכל העמים כלי כל הארץ, זה בעקבות יציאת מצרים. אז השם הוציא את הסגולה, חיל פרעה וכל זרעו ירדו כאבן במצולה, מזכיר לנו כמובן את שירת הים, ירדו כאבן במצולה, אז הבית הזה עוסק בגאולת מצרים. הבית הבא קופץ מבחינה היסטורית כמה מאות שנים. דביר קודשו הביאני, השם הביא אותנו לדביר קודשו, לבית המקדש בירושלים. וגם שם לא שקטתי. ובא נוגס והגלני כי זרים עבדתי. מי הנוגס הזה? נבוכדנצר מלך בבל, כי זרים עבדתי עבודה זרה, זה אחת הסיבות לחורבן בית ראשון. ויין רע על מסכתי כמעט שעברתי, יכול להיות שזה רומז לגלות, שנתנו יין, יין רע על, יין רע על, כוונה לא רע על ש... מתים ממנו, אלא רעל שהנפש מתה ממנו, יהי נסך. אולי קשור להבנה שסיפור מרדכי ואסתר שתו שם יין, למרות שזה אמור להיות קשור דווקא לבית הבא, אבל איזשהו יין רעל מסכתי כמעט שעברתי, קץ בבל, זרו בבל, הקץ של בבל נחתם ל-70 שנה מופיע כאן, קץ 70 נושתי, מופיע בירמיהו, שהגלות נגזרה ל-70 שנה, אם כי ה-70 זה לא בדיוק 70 שנות גלות, זה 70 שנה מעליית נבוכדנצר לשלטון עד שיבת ציון, ואת זה למדנו בשנה שעברה, ו-70 שנה מהגלות מחורבן הבית ועד בניין הבית. אבל הגלות עצמה הייתה פחות מ-70 שנה. זרובבל, אחד ממנהיגי העולים לארץ בתחילת ימי שיבת ציון, ולקץ 70 נושתי. אז אם דובר פה על בבל, אז אם הייתה גאולת מצרים, עכשיו הייתה את הגאולה מבבל אחרי 70 שנה. קרות קומת בראש, ביקש אגגי בן המדתה, בראש זה מרדכי, תחת הנעצוץ יעלה וראש, ותחת הסרפד יעלה הדס, פסוק מישעיהו, מוכר לנו מהפטרה של תעני ציבור, והגמרא דורשת, תחת הנעצוץ יעלה בראש, זה נעצוץ זה
המד ותחתיו יעלה מרדכי, ותחת הסרפד יעלה הדס, הדסה הזו אסתר. אז הפסוק שם מדרש על ההצלה בימי פרס, ולכן נאמר פה קרות קומת ברוש, מרדכי הוא הברוש, ביקש הדגי ונמדתה, ונהייתה לו לפח ולמוקש, וגאוותו של המן נשבטה, ראש ימיני, ימיני זה מרדכי, איש ימיני, ניסתה ואויב שמו מחיתה, רוב בניו וקנייניו על העץ תליתה. מי זה רוב בניו? הרי לא, מה? עשרת הבנים זה רק הרוב, היו לו עוד? כתוב את הצאצאים שלו, נכדים, נינים, אבל כתוב עשרת בני המן תלו. אז פה צריך פשוט להבין מילה פשוטה בעברית. הפשט הוא מאוד פשוט, המילה רוב בסוף, בימי בית שני, בספרי בית שני, רוב זה לא רוב לעומת מיעוט, זה כמו שהיינו אומרים בלשוננו רבים. רוב בניו, הכוונה היא בניו הרבים. זה המשמעות של רוב. כמו למשל, אחד הפסוקים האחרונים של מגילת אסתר, כתוב שמרדכי רצוי לרוב אחיו. חלק מהפרשנים וכל הדרשנים של רוב אחיו, לא כל אחיו, לא כולם רצו אותו, ומסבירים למה רק הרוב ולא לא כולם. מי המיעוט שלא קיבל אותו? אבל הפשטנים כותבים שמה, זו בכלל לא שאלה. רוב בניו הכוונה, רצוי לרוב אחיו, הכוונה היא רצוי לאחיו הרבים. זה פשט הכתוב שם, רצוי לאחיו הרבים. וכך מפרשים באמת חלק מפרשני הפשט. אז גם פה רוב בניו... נכון, אני ציינתי שבאמת יש פרשנים שאומרים רוב ולא מיעוט. אני רק אומר, על דרך הפשט אין פה שאלה. רוב בניו זה בניו הרבים וקנייניו על העץ תליתה. טוב. שימו לב שעברנו שלושה בתים שלא קשורים לחנוכה, נכון? מצרים, בבל, פרס, לא קשור לחנוכה. עכשיו מגיעים לחנוכה. יוונים נקבצו עליי, אזי בימי חשמנים, ופרצו חומות מגדליי וטימאו כל השמנים, ומנותר קנקנים נעשה נס לשושנים, עם ישראל מכונים שושנה בכמה מקומות, בני בינה ימי שמונה קבעו שיר ורננים. טוב, סוף סוף בית אחד על חנוכה. וגם רמז בסוף הבית הראשון, חנוכת המזבח. הבית האחרון לא עוסק בחנוכה. גם הוא, חשוף זרוע קודשך וקרב קץ הישועה. כאן יש בקשה על העתיד, וזה מזכיר גם את הבקשה על העתיד בבית הראשון. הבקשה לעתיד, ששם יחשוף את זרוע קודשו וקרב קץ הישועה, נקום נקמת עבדיך מאומה הרשעה. מי האומה הרשעה? יוון. איפה אדום כתוב פה? איפה כתוב המשך אדום? אז תאום בזה הסדר. רגע, ואיפה אדום בסדר אחרי יוון? אז רומאים, למה אדום? ככה קוראים להם, מצוין. אז נראה עוד מעט למה ככה קוראים להם, אתה צודק. אבל נשים לב, היסטורית, אם היינו שואלים היסטוריון, מה הוא היה אומר? מה השלב הבא אחרי יוון? רומא. מושלמים. קודם כל רומא. ואז אחרי רומא יש נוצרים ומוסלמים וכו' וכו'. אבל זה רומא. ואתה אומר אדום, אדום מחזיר אותנו אחורה בהיסטוריה. על פניו, אדום זה סיפורים מהתנ"ך. אנחנו כבר סיימנו פה את פרס שזה סוף התנ"ך, עברנו כבר ליוון. איך אדום חוזרים עוד פעם? הם לא אמורים לחזור. אדום זה סיפור עתיק, אבל אדום זה רומא, זה נכון. עוד מעט נראה איך אדום זה רומא. לא, אז זה קשור מסעות הצלב, אבל זה נקרא אדום לא בגלל אדם, אלא מסיבה אחרת. מיד נראה. נכון, נכון, בהחלט. עכשיו רק בואו נבין איפה אדום מופיעים פה. לא כתוב כאן אדום, מה כן כתוב כאן? אדמון. אז רק רגע. השורה לפניכם, כי ערכה השעה ואין קץ לימי הרעה. השעה ערכה, שעת הגלות היא ארוכה, אין קץ. מה זאת אומרת שאין קץ לימי הרעה? אין סוף, אין תכלית. לא רק שהיא מתארכת, בוא נדייק יותר. אין תכלית. אין תכלית, לא, זה לא אין תכלית. לא נקצב קץ הגלות. אם תסתכלו על הבית המקביל מצד ימין, קץ בבל זרובבל לקץ 70 נושעתי.
בית ראשון נקצב, שהחורבן של בית ראשון הוא לקץ 70 נושעתי. כך מופיע בכמה מקומות ברמיהו ובדניאל ובספר עזרא. 70 שנות גלות זה הקץ. לא נקבע קץ לגלות של חורבן בית שני. לא נאמר שהחורבן בית שני הוא ל-X שנים. אז מה שנאמר כאן, אין קץ למערה, כלומר אין קצבה, לא נקבע מתי זה יהיה. ובינתיים ארכה שעה, שעה כבר ארוכה, ואנחנו לא יודעים מתי זה יהיה. ואז בקשתנו היא, דחי אדמון בצל צלמון, דחי אדמון שזה רומא, ואת מבינה מה זה רומא, ורומא זה לא רק רומא, רומא זה גם הנצרות, בצל צלמון, צלמון זה הצלם, זה הצלב. הכן לנו רואים שבעה, רואים שבעה, זה מספר מיכה, שמדבר על כך שלעתיד לבוא השם יקים שבעה רואים ושמונה נסיכי אדם, שיצילו אותנו מהגלות. עכשיו, אז אם אנחנו מסתכלים פה על הבית האחרון, הבית האחרון הוא מדבר על אנשים שבתוך הגלות של רומא, שנקראת גם אדום, שזו גלות בין עולם הנוצרי בעיקר, ושם הבקשה היא שהשם ידחה את האדמון, את אדמון, אסב, אדום, ויגאל אותם. עכשיו פה אני רק מאיר, אין קץ למי הרך, באמת אני חושב, מה שנאמר כאן, זה לא שאין קץ, שאין לזה סוף, זה אין סופי. אנחנו כל הזמן אומרים שברור שזה סופי, ברור שבסוף תגיע גאולה, שאלה רק מתי. אין קץ, הכוונה היא שלא נקצב הקץ. וזה מתברר בצורה מאוד ברורה מהמקבילה בבית השלישי, בדביר קודשו הביאני, ששם אנחנו אומרים שיש קץ 70 של גלות בית ראשון. אז למדנו לראה את הפיוט הזה, טיפה טיפה חידשנו אולי כמה דברים פה ושם, ועולה השאלה איך האדמון הזה קשור לרומא. לא ידוע מי כתב את זה, לא, לא. איזה שהוא מרדכי? מרדכי היהודי כנראה, לא משושן הבירה, אבל מרדכי יהודי אחר. אז מי שהזכירה פה מקודם שאולי זה קשור לפרעות בגרמניה, אולי ואז אמר רבי רוטנבורג שנקרא מרדכי, יכול להיות. זו אפשרות, אף אחד, זה לא ידוע בוודאות. יכול להיות, אני לא בקיא בזה, כן? מעניין. בכל מקרה, אני רוצה היום לפצח את הסיפור הזה של האדמון. מי זה האדמוני הזה? איך אדום, שהוא אחיו של יעקב, עשיו, קשור לעולם של גלות באירופה הנוצרית? איך זה קשור? וזה מאוד מאוד קשור, כפי שנראה עוד מעט. אז אני רוצה רגע עכשיו לצעוד לאחור. בואו תזכור את קלה על יחסי יעקב ועשיו, בכמה נקודות לאורך הדרך. לזה נקדיש את הזמן עד בערך 12 וחצי, נעשה 5 דקות הפסקה, ובחלק השני של השיעור ניכנס באמת להבין איך חז"ל מייחסים את אדום לרומא ולנצרות. ואם אתם רואים את כותרת השיעור, זה יעקב ועשיו, ישראל ורומא, ישראל ונצרות. אלו שלושה צמדים שמחוברים זה לזה. אז נתחיל עם הצמד הראשון, יעקב ועשיו. אז אנחנו מכירים את המתח בין השניים, החל מרגע שנולדו וידו אוחזת בעקב עשיו, מידו האוחזת בעקב עשיו, ואנחנו מתגלגלים ליעקב שקונה את הבכורה מעשיו, משם לגנבת הברכה, שיעקב גונב את הברכה בציוויה של אמו רבקה, בניגוד לרצון אביו יצחק, אבל בסופו של דבר, אחרי כל המתח הגדול, אנחנו מגיעים לכך שיש השלמה. כשאנחנו מגיעים לתחילת פרשת וישלח, ואנחנו במתח גדול שמא עשיו רוצה להרוג את יעקב, בשורה התחתונה, ופה הבאתי רק את השורה התחתונה ולא את התהליך, אז הפרק למד ג' פסוק ד', וירוץ עשיו לקראתו, ויחבקהו, ויפול על צוואריו, וישקהו, ויבכו. יש כאן אחים שבוכים זה על צווארו של זה. מאוד מאוד ברור שבשלב הזה יש השלמה.
לא ברור אם עשיו הגיע מלכתחילה כדי להשלים, הוא הגיע כדי להילחם, ולפתע שינה את דעתו, אבל יש פה השלמה. באמת, באמת הפסוקים האחרונים של הפרידה ביניהם, פסוק י' ואומר יעקב על נא, אם נא מצאתי חן בעיניך, ולקחת מנחתי מידי. כי על כן ראיתי פניך עקירות פני אלוהים ותרצני. קח נא את ברכתי אשר הובאת לך, כי חנני אלוהים, וכי יש לי חול, ויפצר בו ויקח. אומר יעקב, יש לי קול, הקדוש ברוך חנן אותי, קח, קח את המנחה, קח את ברכתי. ולמה הוא מדגיש, קח את ברכתי? אני גנבתי לך את הברכה. קח את הברכה שיש לי. קח את הברכה. מבטר הזה, לא זקוק לזה. והוא מפציר בו והוא לוקח. ויאמר, נשאה ונלך ואלך לנגדך. מהקשר פה ברור של דברי עשיו. שהוא אומר, בוא נלך ביחד. זהו, התפייסנו. ויאמר אליו, יעונה לו יעקב, אדוני יודע, כי הילדים רכים, והצון והבקרה לוט עליי, ודפקום יום אחד ומתו כל הצון. אי אפשר ללכת במהירות של 400 לוחמים. עשיו הגיע עם 400 לוחמים. כשהוא צועד חזרה לאדום, זו הליכה מהירה. מה שנקרא בצבא קצב 8, קצב 10, ככה כמה קילומטר בשעה. אומר יעקב, אנחנו מתנהלים לאט. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני התנהלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי, ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. אני אגיע אליך לסעיר. שבועי שבועי. אז אתה מוסיף כאן לעתיד לבוא שרשי אומר לנו, על פי המדרש. והרמב"ן אומר, יש פה כמה רמות הבנה. הבנה ראשונה זה אומר באמת, אני אבוא אליך. אני אבוא, אבל לאט לאט. הבנה שנייה אומר רמב"ן, לא, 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 לא. הוא דוחה אותו, אין לו שום כוונה לבוא אליו. יש לו תירוץ טוב, אני הולך לאט, אתה הולך מהר, אני אגיע אליך. הבנה מעמיקה עוד יותר זה, אומר רמב"ן, המדרש שרשי מביא, לעתיד לבוא אני אגיע. מה לעתיד לבוא? אז אני רצה עוד מעט ברשי. מגיע לזה עוד מעט. אבל כרגע הוא, לאט לאט, אני לא בא איתך. פסוק תתווה, ויאמר עשיו, הציג עיני עמך מן העם אשר איתי, ויאמר למה זה ימצא חן בעיני אדוני, וישר ביומו עשיו לדרכו סעירה, ויעקב על נשא סוכותה, ויבן לו בית, ומקנהו עשה סוכות, על כן קרה שם המקום סוכות. מסתיים הסיפור לכאורה, כמו שסרט טוב של וולט דיסני מסתיים, happy end, הכל טוב, חיבוקים ונשיקות, ופרידה בין האחים, שרק לפני כמה שנים, אחד מהם רצה להרוג את השני. אבל אני חוזר רגע לאחור, מה גרם לפרידה בצורה הזו? בפרק אבזי, בפרק המאוד מתוח, של הברכות, יש את השורש לפרידה הנוכחית. שם יצחק מברך את יעקב, בברכה שמופיעה כאן פרק אבזי, פסוק כ"ח. ויתן לך אלוקים מיטה לשמיים ושמני הארץ, ורוב דגן ותירוש. אז ברכה כלכלית, פסוק כ"ט יש תוספת. יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך. זו הברכה הבעייתית. הצלחה כלכלית מצוין. הצלחה אל מול אומות העולם יעבדוך עמים, שלטון, הצלחה מדינית, מצוין. אבל הצלחה מדינית, תודה, תודה רבה. אבל הצלחה מדינית כנגד אחיו, זו הבעיה. אז מילא יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים, בסדר גמור, כל מיני עמים. אבל הווה גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך, זו בעיה. ולכן כשכמה פסוקים לאחר מכן עשיו מבקש גם הוא ברכה, אבא עונה לו, במשפט הראשון שאבא אומר לו, אומר, אני לא יכול, אני גביר סמטיב לך. וכבר אמרתי שהוא יהיה הגביר שלך. מה ניתן לך עכשיו? מוכר מדי. אבל עשיו בכל זאת מבקש בפסוק למתחת, ביום עשיו אל אביו, הברכה אחת היא לך אבי, ברכני גם אני אבי, וישא עשיו קולו ויבק. ויען יצחק אביו ויאמר אליו, הנה, משמני הארץ יהיה מושביך ומיטה לשמיים מעל, ברכה כלכלית אני יכול לתת לך, זה לא סותר, אתה מקבל ברכה כלכלית, יעקב ברכה כלכלית, יש מספיק לכולם, כן, זו לא בעיה, אם כי יש כמה דעות בפרשנים ש...
יש הבדל בברכה הכלכלית בין יעקב לעשיו, אבל בגדול שניהם יכולים לקבל ברכה כלכלית. פסוק מהם, ועל חרבך תחיה, שאת זה יעקב לא קיבל. גם לא ברור, זו ברכה, לא כל כך ברכה. ואת אחיך תעבוד, בלית רעת, אחיך תעבוד, כבר ברכתי אותו, שהוא וגביר לאחיך. והיה כאשר תריד, ופרקת הוא לא מעל צוואריך. מה זה והיה כאשר תריד? כל תריד, מה כוונתו? כלומר, יש כאן מצב שאם הוא יקרה, אז רגע, אז מה יקרה? אם תריד, ופרקת הוא לא מעל צוואריך, הוא כבר לא ישלוט עליך. אז כן ברכתי שאחיך ישלוט עליך, אבל לא במצב של תריד. במצב של תריד, ופרקת הוא לא מעל צוואריך. מה זה תריד? הרב יעקב מדן מביא באיזשהו מאמר שהוא כתב לפני כבר 30 שנה אני חושב, משהו בשם אביו, רב מאיר מדן זכרונו לברכה, שהיה בלשן, היה מהאורחים של תנ"ך קורן, איש לשון, איש תנ"ך חשוב, שהוא אומר שהפועל תריד בשפות שמיות שונות, לא זוכר באילו, הכוונה היא תלך ותתרחק. אז אומר יצחק לאסף, תקשיב, אם אתה נשאר פה בארץ, זה של יעקב. פה, את אחיך תעבוד. אבל אם תלך ותתרחק, תצא מארץ ישראל, תתרחק למקום אחר, אז הוא פרקת הוא לא מעל צוואריך. תוכל לחיות כעם עצמאי, בלי העול של יעקב על צוואריך. וזה אכן מה שעשיו עשה. אנחנו מוצאים בפרק למדוו, זה משהו שאבי מורי אמר לי ככה בפרשת וישלח את עיניי, בפרק למדוו יש את כל המשפחולוגיה של עשיו ולתולדות עשיו, אז שם מופיע וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו. עשיו הולך מפני יעקב, עכשיו מה זאת אומרת שהוא הולך מפני יעקב? הרי הוא מגיע לסעיר, לאדום, כשיעקב נמצא בחרן. נכון, כשיעקב חוזר מחרן, מאיפה עשיו בא לקראתו עם 400 איש? מאדום. מסעיר, מאדום הוא מגיע. אז הוא לא הלך לאדום, כי יעקב אחיו הגיע ומאיים עליו, הוא הולך לאדום. מתי הוא הולך לאדום? מזמן. אבל זה מפני יעקב אחיו. כיוון שהוא מבין שיעקב ישלוט בסופו של דבר בארץ ישראל, אז הוא הולך אל ארץ מפני יעקב אחיו והוא מעזוב. יעקב קיבל את ארץ ישראל, אני עוזב את הארץ. אני הולך אל ארץ אחרת. אני הולך לאדום מפני יעקב אחיו. הוא ברח ללכת ולהתרחק, או כלשון התורה כאן הוא בחר, והיה כאשר תריד, ופרק את עול יעקב מעל צווארו. הוא לא בארץ ישראל. משמע שהייתה אפשרות, וזה מעניין, שעשיו היה נשאר בארץ, תחת שלטון יעקב, באיזשהו, כאיזשהו עם תחת חסותנו. גאו תושב כלשהו, כן? הייתה אופציה כזו. זה לא הצליח, אז יש לנו כמה סיפורים לאורך הדרך של פוטנציאל של להיות עמנו. פוטנציאל שלא מתממש. ובאמת בסופו של דבר, מי שנשאר איתנו זה רק 12 השבטים. בני יעקב. לא העמים האחרים. ומכאן אני עובר גם לפסוק הבא, כאן במקור 4, בפרק כ"ח, יצחק באמת מברך את יעקב. בברכת אברהם, הברכה של ארץ ישראל, ביתן לך את ברכת אברהם, נחל זרעך, איתך לרשתך את ארץ מגוריך. אז יעקב מקבל את ארץ כנען, עשיו הולך לארץ אחרת, מקים את הממלכה שלו בסעיר, אדום, והפרידה מאוד ברורה, ועל פנה באמת נראית כפרידה מוצלחת, נפרדו. אבל כשאנחנו מגיעים לספר במדבר, כאן יש מפגש מחודש של האחים, או ליתר דיוק של העמים האחים. יעקב כבר נפטר מזמן, עשיו נפטר מזמן, אבל עם ישראל ואדום נפגשים בספר במדבר בפרק כ'. ושם נקרא לרגע את המפגש ביניהם. פרק כ' פסוק י' זה במקור 5.
וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, כה אמר אחיך ישראל. זה מזכיר מאוד את וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו, את המילה אחיו שכחתי להדגיש פה, ארצה שעיר שדה אדום. אז מישהו שולח מלאכים אל אחיו שבאדום. בתחילה זה יעקב שולח אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, ולאחר מכן משה שולח מלאכים אל מלך אדום, ומה הוא אומר? מה מערכת היחסים בינינו? כה אמר אחיך ישראל. אז מערכת היחסים שהסתיימה בין האחים, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו, נפתחת עכשיו באותם מילים בין העמים. ומשה פונה בגישה מאוד מאוד חיובית, אנחנו עמים אחים, אז אני מצפה ומקווה שתתנהג באחווה כלפיי. מה הבקשה? אתה ידעת את כל התלה אשר מצאתנו, וירדו אבותינו מצרימה, ונשב עם מצרים ימים רבים, והראו לנו המצרים ולאבותינו, ונצעק אל השם וישמע קולנו, וישלח מלאך ויוצאנו ממצרים, והנה אנחנו בקדש עיר קצה גבולך. נעברה נעבר ארצך, לא נעבור בשדה ובחרם, ולא נשתה מעבר, דרך המלך נלך, לא ניתה ימין ושמאל, עד אשר נעבור גבולך. זה מזכיר קצת את דברי יעקב ללבן. מה אומרים המלאכים? מספרים לו, מה היה לנו? עם לבן גרתי, ואיחר הדעתה, באי לישור וחמור וצון לבת ושפחה. יעקב גם מספר מעט מגלגוליו אצל לבן, כמו שמשה מספר מגלגולי עם ישראל במצרים. ומשה רוצה למצוא חן בעיני אדום, לא משתמש הביטוי הזה למצוא חן, אבל זה אומר, בוא תן לי לעבור דרכך בשלום ובשלווה, אנחנו אחים. ויעקב פונה לעשיו, ורוצה למצוא חן בעיניו. ואז אנחנו מוצאים, שבין יעקב לעשיו, מה קורה? וישוב המלאכים אל יעקב למור, באנו לאחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך, תרבה מאות איש עמו. הוא בא לקראתך. אבל ההליכה הזאת לקראתך היא הליכה מאיימת. 490 מור. כך גם בין משה לאדום. בפסוק י' ח' של פרק כף במדבר, והיום אליו אדום לא תעבור בי, פן בחרב אצא לקראתך. כמו עשיו שמגיע עם 490, אני אצא לקראתך, ועשיו גם בא לקראת יעקב. וישראל מנסים עוד פעם ולא מצליחים, ואומר לא תעבור. ויצא אדום לקראתו בעם כבד וביד חזקה. מה שהסתיים בהפי אנד כזה אצל יעקב ועשיו, אפילו בהזמנה לבבית, תבוא אליי לאדום, מסתיים כרגע בין עם ישראל לאדום באמירה של אתה לא בא אליי לאדום בשום פנים ואופן לא. תתרחק מאדום. אבל היה עוד נפגש שלהם, וגם היה בסדר. נכון, ובאמת הסיום של יחסי יעקב ועשיו כאחים הוא סיום חיובי, אבל בין עם ישראל לאדום זה לא ככה. אז הפרק הזה, הסיפור הזה מסתיים באמת במצב לא טוב, אבל עדיין יש פה סיכוי, ובפרק כף ג' של ספר דברים אנחנו פוגשים את הפוטנציאל לעתיד. כמה פסוקים לפני כן נאמר על יחסי ישראל עם בני לוט, עמון ומואב, שלא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם. ראינו את הפסוקים האלה כשדיברנו על יחסי אברהם ולוט כאחים. ושם גם הופיע הפסוק שלא מקבלים אותם כגרים לעם ישראל. גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל השם עד עולם. אבל לגבי אדום, לא תתאב אדומי, אדומי כי אחיך הוא. זה אח, לא מתאבים אותו. לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו. בנים אשר יוולדו להם דור שלישי יבוא להם בקהל השם. אז דור שלישי יבוא בקהל השם שלא כמו עמון ומואב, שלא יבוא להם בקהל השם עד עולם.
אז יש כאן אמירה הלכתית מאוד מאוד ברורה, שאנחנו רוצים לשמור על קשר של אחים עם אדום. זה אינטרס אלוקי, וזה חלק מהמצוות. גם האיסור לתאב, וגם האפשרות לקבל גרים אדומיים מדור שלישי והלאה. אז סיימנו בתוך התורה, בצורה בסדר הייתי אומר. לא מלהיב, איזו אחווה נפלאה, ניסינו פעם אחת ולא הצלחנו, אבל עדיין הקדוש ברוך הוא מצווה, בואו, תעשו מאמץ לשמור על אחווה עם אדום. הבעיה הגדולה היא שאדום לא מוכנים לאחווה הזאת. ואחווה היא דבר שקשה מאוד לשמר אותו באופן חד צדדי. ואדום מסרבים לזה. ויכולתי להביא כאן עשרות פרקים בתנך על המלחמות והמתח בין ישראל לאדום. זה מופיע במידה מצומצמת ביהושע, מופיע בשופטים, מופיע במלכים, מלחמות של דוד נגד אדום, של מלכים אחרים נגד אדום, ישעיהו, ירמיהו ויחזקאל, שלושת הנביאים הגדולים, מנבאים נבואות קשות ביותר על אדום, בגלל המאבק שלהם כנגד ישראל. חלק מנביאי תריעה שר גם כן מתנבאים נגד אדום. והבאתי שתי דוגמאות, אחת מעובדיה והשנייה ממלאכי. עובדיה, ספר שלם שכל כולו נבואה על אדום. טוב, להגיד ספר שלם על עובדיה זה קצת פרק אחד של 21 פסוקים, אבל כל נבואות עובדיה, 21 פסוקים של אותו פרק, הם על אדום. ועובדיה פותח שם, חזון עובדיה, כה אמר השם אלוקים לאדום, וכולי וכולי, ואז זה פסוק י' מחמס אחיך יעקב תחסך בושה. אתה צריך להתכסות בבושה על החמס שעשית ליעקב אחיך. עובדיה ממשיך לכנות אותנו אחים. עכשיו לא ברור מתי עובדיה חי כנביא, ככל הנראה זה סביב חורבן הבית ואחרי חורבן הבית, הוא אחד מנביאי תרי עשר, ולא כתוב מתי בדיוק, מהתכנים של הספר נראה שהוא ראה את חורבן בית ראשון. נכון, כי היה אדם בשם עובדיה בימי אחיו שהיה ירא את השם, ויש דעות במדרש שמייחסות את אותו עובדיה לנביא עובדיה. אבל התכנים של הספר נראה שמדובר על מצב שכבר, שהבית נחרב. נראה את זה עוד מעט, נראה פסוקים שדי די מתאים לכיוון הזה. אז הוא אומר, אבל אתה פגעת באחיך יעקב, תתבייש מזה. והוא מפרט ביום עמודך מנגד. אתה עמדת מנגד. ביום שבות זרים חילו, זרים, השביטו את החיל של יעקב, ואתה עמדת מנגד, אדיש. ונוכרים באו שעריו, ועל ירושלים ידעו גורל. גם אתה כאחד מהם. השתיקה שלך, התעלמות שלך, מצרפת אותך כאחד מהם. ואל תראה ביום אחיך ביום נוכרו. ואל תסתכל כשמח לעד ליום הקשה של אחיך, ואל תשמח לבני יהודה ביום עובדם. ואל תגדל פיך ביום צרה. אל תבוא ושער עמי ביום מידם. אל תראה גם אתה ברעתו ביום מידו, ואל תשלחנה וחילו ביום מידו, ואל תעמוד על הפרק להחיד את פליטיו, ואל תסגר שרידיו ביום צרה. רצף של אל, אל, אל. נראה שעומדים פה ממש ערב החורבן, והנביא זורק לידו ואומר, תקשיב, אתה עומד שם בצד, רואה איך נוכרים באו שעריו, אל תצטרף לזה. ואל תשמח כנגדם, ואל תחריט את פלטיו ביום צרה. אבל ככל הנראה, אדום לא הקשיב לך. הוא שמח על זה שיהודה חרבה, ואפשר לתפוס כמה שבויים, ואפשר לשלול שלל ולבוז בז, ולהרוויח מכך שנבוכדנצר השמיד את ירושלים. ודילגתי כאן כמה פסוקים לפסוק י' ז', שזו כבר נבואה על העתיד, ובהר ציון תהיה פלטה.
והיה קודש, וירשו בית יעקב את מורשיהם, לעתיד לבוא, ואז ציון תהיה פלאיתה. איפה זה כתוב, על איזה ישיבה מפורסמת? פונוביץ'. על ישיבת פונוביץ' מופיע הפסוק הזה, ובעד ציון תהיה פלאיתה והיה קודש. פלאיתה כבעקבות השואה, של חורבן עולם הישיבות באירופה, כמו פונוביץ' והרב קנמן, חושב שהוא זה שטבע את הפסוק הזה, ובחר את הפסוק הזה, עד ציון תהיה פלאיתה והיה קודש. שכאן מדובר על חורבן בית ראשון, והאמירה היא שבסופו של דבר, כן, תהיה פלאיתה והיה קודש. וירשו בית יעקב את מורשיהם, מי שמוריש כרגע את יעקב, יעקב לעתיד לבוא יירש אותו. והיה בית יעקב אש ובית יוסף לאהבה ובית עשיו לקש, ודלקו בהם ואכלום, ולא יהיה שריד לבית עשיו כי השם דיבר. ועלו מושיעים בעד צאן לשפוט את הר עשיו, והייתה להשם המלוכה. לעתיד לבוא, עלו מושיעים בהר ציון, כלומר מהר ציון, והם ישפטו את הר עשיו, יענישו אותו, והייתה להשם המלוכה. אז עובדיה, לפי איך שבארנו אותו כרגע בדילוג על הרבה הרבה פסוקים, חלק מדבריו זה לקראת החורבן, וחלק זה בעקבות החורבן, אבל הוא מדבר פה הרבה הרבה על עשיו, על אדום, כמישהו שמרע לנו עד סוף בית ראשון. ומי שבא ואומר, רבותיי, זה לא רק עדה, זה גם בתחילת בית שני, זה הנביא מלאכי. מלאכי, אחד משלושת הנביאים, חגי, זכריה ומלאכי, שמנבאים בתחילת ימי הבית השני, גם הוא מנבא על אדום. בפרק א' של מלאכי, מסע דבר השם אל ישראל ביד מלאכי, אהבתי אתכם, אמר השם. ואמרתם, במה אהבתנו? הלוח עשיו ליעקב, נאום השם. ואוהב את יעקב, ואת עשיו שנאתי, ואשים את הרב שממה ואת נחלתו לתנות מדבר. הקדוש ברוך הוא אומר כאן דבר מאוד נוקב, ואולי גם מפתיע. ואת עשיו שנאתי, לכאורה, הקדוש ברוך הוא בזה עובר על אחת מן המצוות בתורה. לא, אולי, אבל עוד יותר מפורש, לא תתאהב אדומי, כי אחיך הוא. אז השאלה טובה, אני לא יודע, צריך לבדוק אצל אורך התנך, מתי התנך משתמש בפועל הזה ומתי בפועל הזה, אבל לא תשנאת אחיך בלבביך, זה ככל נראה אחיך מעם ישראל. המילה אחים, למה אתה? ברוב המקומות בתנך אחיך זה לא אדום. זה ישראל. אבל כתוב לא תתאהב אדומי, ומה הקדוש ברוך הוא אומר כאן? ואת עשיו שנאתי. אז אולי אפשר לתרץ ולומר שיש הבדל בין תאוב לשנאה, אולי. אבל הקדוש ברוך הוא הפה שעשה, והוא הפה שהתיר. הוא זה שאמר לא תתאהב, הוא גם יכול לומר, רבותיי, המצב השתנה. ואכן המצב השתנה. משה ביטא ציפייה כלפי אדום, ביציאת מצרים, כשעמדנו להיכנס לארץ, ציפייה לאחווה בין העמים. זה לא הצליח. אדום באותו רגע לא נלחם נגדנו, רק איים עלינו, אל תיכנסו לארצי, בן בחר וצא לקראתך. רק איים. בהמשך, יהושע שופטים שמואל מלאכים, הוא נלחם? הוא נלחם כנגדנו? לא פעם ולא פעמיים. וכשהבית נחרב, אז הוא קודם כל עומד בצד מבסוט, שאחרים עושים את העבודה בשבילו, ואז הוא בא ולוקח שלל. אנחנו בוקשים את זה בתהילים. בת אדום השתודה אשרי שישלם לך, אשרי שיגמול את גמולך שגמת לנו, אחרי שיוחז וניפץ את עול עלייך על הסלה. אמירה מאוד קשה, אבל היא ראויה באותה סיטואציה. במגילת איכה אדום מוזכרים, בתור שותפים לנבוכדנצר בחורבן. אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, זהו, די, ניסינו, לא הצליח. ניסו לשמור על אחווה, זה לא הולך. כן. נגיע לזה עוד מעט. זה מקורות 14-15-16. נגיע לשם, אחרי הפסקה. אז אני חושב שכאן אנחנו מגיעים לנקודה, שבאגר שרומר זהו, עד כאן, עד כאן, את עשיו שנאתי. נגמר הניסיון. ועכשיו אנחנו מסיימים בעצם את תקופת התנך.
באמירה של ועלו משה עם בארציון לשפוט את הר עשיו, והייתה לה שם המלוכה. זה מה שיקרה בעתיד. ופה חז"ל באים ואומרים, רבותיי, הנבואה הזו יש לה המשך. והיחסים האלו של אחים ניצים, יש לזה המשך. אז רש"י אומר את זה על פסוקים שראינו מקודם. נכון, נכון. אם הקדוש ברוך הוא מתאב, קשה לומר שהוא עדיין מצפה מאיתנו. יש מערכת יכול להיות, אפשר להבין גם ככה. אלו ברכות. תריד ופרקת אולו, נכון? נכון? זה יתקיים. כן, כן, כן. עכשיו רש"י פה בא ומביא בעצם מדרשים שאומרים על יעקב ועשיו ברמה הלאומית לטווח רחוק. לא ברמה הלאומית בתוך התנ"ך, אלא מעבר לתנ"ך. אומר רש"י, יד אשר אבוא לאדוני שעיר, הרחיב לו הדרך, שלא היה דעתו ללכת אל הסוכות, הוא צריך ללכת רק לסוכות, אבל אני אבוא אליך, אני אבוא לאדום. כמה כתוב באמת, הלכה לנגדך. כן. מה, שהוא ביקש ממנו להצטרף אליו? אז רק רגע. ויום הנישא ונלך ואלך לנגדך, זו הצעתו של עשיו. כן. והוא אומר, אני אבוא בקצב שלי, את נעלה לאיתי לרגל הנחל ורגל הילדים, עד אשר אבוא לאדוני שעירה. אבל רש"י אומר, כאן הרחיב לו הדרך, שלא דעתו ללכת אל הסוכות. אמר, אם דעתו לעשות לי רע, ימבין עד שיבוא, עד בואי אצלו, והוא לא הלך. יעקב עוד חשד בו, שהוא רוצה לעשות לו רע, הוא אמר, בסדר, אני לא אגיע אליו. ומתי ילך? הוא שראה שנו, אבל בכל זאת הוא אמר שהוא יבוא, מתי הוא ילך? בימי המשיח, שנאמר, פסוק מעובדיה, שראינו זה עתה, ועלו מושים בארצון לשפוט את הר עשיו, ומדרשי אגדה יש לפרשה זו רבים. למה רש"י כותב שיש מדרשים רבים? רש"י כנראה רוצה להפנות אותנו הלומדים, להרחיב קצת מעבר לתמצות המדויק של רש"י. רש"י מאוד מתמצת, מאוד מדויק בלשונו. הוא לא מעריך ולא מרחיב. והוא רוצה לומר לנו, רבותיי, דעו לכם, הסיפור בינינו לעשיו עוד לא הסתיים. וקהל הקוראים של רש"י בצרפת, של המאה ה-12, מבין היטב שכוונתו של רש"י היא לא בין ישראל לעשיו, אלא בין ישראל לרומא, בין ישראל לנצרות. הם מבינים את זה. אבל רש"י רוצה לומר להם, תקשיבו, אם הייתי כותב פירוש ארוך כמו רמב"ן, הייתי מצטט פה עכשיו מדרשים בלי סוף. אני מתמצת. אבל תלכו להסתכל במדרשים. יש מדרשים רבים. רש"י מפנה את הציבור למדרשים ורוצה לומר להם, רבותיי, תלכו לעיין הלאה. יש עוד מה לעיין בנושא הזה, במה שחז"ל אומרים על יחסי יעקב ועשיו. אז אנחנו באמת נעיין עוד מעט בכמה מהמדרשים האלה. אבל עוד רש"י אחד, לפני שנצא להפסקה, ויחבקהו, זה המפגש בין יעקב לעשיו, מפגש מאוד מרגש, נתגלגלו רחמיו כשראו משתחווה כל השתחוות עליו. רש"י בגישה שעשיו הגיע על מנת להרוג את יעקב, אבל לפתע שינה את דעתו בגלל ההשתחוות. אני חייב לציין, יש פרשנים שחולקים על זה, רשב"ן טוען שמלכתחילה עשיו לא בא כדי להרוג אותו. יעקב פחד, אבל זו לא הייתה כוונתו של עשיו. הוא בא עם משלחת מכובדת להגיד שלום, והוא בא ואמר שלום, והוא חיבק בדיוק כמו שהוא תכנן. יעקב היה בלחץ וחשש. אבל רש"י שאומר ש... חיבק אותו באותו רגע מתוך זה ששינה את דעתו, ממשיך ואומר וישקהו, נקוד עליו, יש נקודות על המילה וישקהו.
ותמיד יש נקודות על מילה בתנך, חזל דורשים את זה כאמירה של אגדה. יקראו את זה גם בצורה אחרת ואפילו הפוכה. ויש מדרש בספרי, במדבר, שמביא סדרה של מילים מהתנך של נקודות, ומסביר כל אחד מהם מה הרמז בנקודות האלו, והוא מסביר גם את הרמז בסיפור שלנו. אז מה משמעות הנקודות על וישקעו? יש חלוקית. יפה, ויש חלוקית בדבר בברייתא בספרי. יש לדרשו נקודה זו לומר שלא נשקו בכל ליבו. אמנם אני ציינתי לפני רגע שאחים נפגשים ויחבקו וישקו וישקעו ויבכו, איזו התרגשות, לא בכל ליבו, רק רגע. דאבא מדרש אומרת, אל תתרגשו יותר מדי. זה לא בכל ליבו. אמר רשבי, שזו דעה אחרת במדרש, הלכה היא בידו שסף שונא ליעקב, אלא נפחו רחמיו באותה שעה ונשקו בכל ליבו. אז רשבי אמר, לא, זה כן היה בכל ליבו. אבל אל תתרשמו מהבכל ליבו של אז, ותתפתו לחשוב שתמיד זה בכל ליבו. הלכה היא בידו שסף שונא ליעקב. אחת רשבי, מי זה עשיו? זה לא הנצרות, עוד אין נצרות במי רשבי. ההתחלה של הנצרות, זאת לא דעת גדולה, יש התחלה, רשבי חי אחרי חובן הבית, ישו כבר היה, תלמיד דווקא מסובבים. זה לא התמודדות עם נצרות כאיזה דעת גדולה וחזקה עדיין. אני מביא הבעיה הגדולה של רשבי זה עם הרומאים. מבחינתו רומא זה עשיו. זו הבעיה, זה רשבי. ורשבי בא ואומר על אחת שעשיו שונא ליעקב, כלומר שרומא שונאת את ישראל. באותה שעה נשקו בכל ליבו, היה אירוע חד פעמי כזה. אבל אל תחשבו שזה מאפיין של יחסי רומא וישראל. אז רשבי בעצם פה עושה את הצעד הראשון של תרגום יעקב ועשיו לרומא וישראל. רשי, על פי המדרש, כבר עושה את השלב הבא. זה לא עשיו ויעקב, זה לא רומא וישראל, זו נצרות ויהדות. זה התרגום שרשי מתרגם את הסיפור. ובעצם יש כאן אמירה של מה קורה כשהוא מחבק אותנו. זה אמיתי? זה בכל ליבו? זה בכל ליבו באופן חד פעמי? זה תמיד בכל ליבו? מה פתאום? הזכירה מריה מקודם את המשך המדרש, רשי לא הביא את הספר. שהוא רצה לנשוך אותו, הוא נמצא לנשוך את יעקב, אבל הקדוש ברוך הוא עשה את צווארו שיש, זה בוכה על שיניו, וזה בוכה על צווארו. כך אומר אותו מדרש, בציניות מסוימת. כתוב היבכו, אבל הוא נשך אותו בשיש שנהיה צווארו, שבר את שיניו, אז עשיו בוכה על השיניים שנשברו לו, ויעקב בוכה על צווארו שננשך, או על צווארו שנתפס, נהיה כשיש. אז אותה דעה במדרש אומרת, אפילו באותו רגע זה לא היה אמיתי. מעניין שרשי לא מביא את הדעה הזאת. רשי מביא את הדעה, או שזה היה בכל ליבו, או את הדעה שלא נשקו בכל ליבו, או את רשי שאומר, כן, זה היה בכל ליבו, אבל זה חד פעמי. רשי לא מביא את הדעה שהוא נשכו. המדרש הזה די מוכר, אבל רשי לא מביא אותו כאן. אם נסכם את מה שראינו עד עתה. ראינו ביקרתי יחסי יעקב ועשיו בתנך כפרטים וכעם, ואת הגלגולים השונים. והתחלנו להיכנס לחזל שלוקחים את זה צעד קדימה ליחסי ישראל ורומא, ליהדות ונצרות. איך הם עושים את הקפיצה הזו? נראה בעזרת השם בעוד 5 דקות אחרי ההפסקה. אז הפסקה של 5 דקות ונחזור. מה אומר הרמב"ן? שהוא לא מושפע מהנוצרות. אז... כן. אז נגיע בסוף לחזרה בצל אדמון, כן. רמב"ן עוסק בזה כל כך הרבה. נראה רק שתי פסקאות קצרות מהרמב"ן כאן. אבל רמב"ן באמת עוסק בזה הרבה מאוד, בעיקר בפרשת וישלח. אבל גם במקומות אחרים, כי הוא ממש ממש רואה את הקשר של בין הדברים. כן. אני טעיתי, אני חושב עצרנו לפני הפסקה בתחילת המהלך שחזל מובילים,
לזהות את אדום ועשיו עם הרומאים ואחר כך עם הנוצרים. אז בואו נתחיל במקור 11, זיהוי עם הרומאים, אבל הוא דווקא זיהוי מאוד מאוד חיובי. מקורות 11, 12 ו-13, בואו נראה אותם. מקור 11, המכילתא דרשב"י, שאל אנטונינוס את רבנו הקדוש, את רבי יהודה הנשיא, בשעה שאדם מת והגוף קלה, הקדוש ברוך הוא מעמידו בדין? אמר לו, עד שתשאלני על הגוף שהוא טמא, שאלני על הנשמה שהיא תורה, משל למלך בשר ודם שאין לו פרדס נאה וכו'. אני לא רוצה להיכנס להסביר לא את השאלה ולא את התשובה, אלא להבין את מערכת היחסים בין רבי, רבי יהודה הנשיא, רבינו הקדוש, עורך המשנה, נשיא ישראל, שהוא מנהל פה מסע ומתן פילוסופי עם אנטונינוס, הקיסר הרומאי. עכשיו, זו רק דוגמה אחת מיני רבות לשיח הזה שבין רבי לאנטונינוס. אנחנו פוגשים אותם בשיח מתמשך לאורך מקורות רבים מאוד. יש מקורות שמדברים על קשר של אמותיהם זו עם זו, עוד לפני הלידה ולאחר הלידה. ורגע, זה רומא וישראל, ושנים לא רבות לפני רבי יהודה הנשיא, גם נחרב הבית, זה כבר שנים רבות אולי, ושנים לא רבות, זה רבי עקיבא וחבריו. כן, אז יש כאן משהו מאוד מאוד מעניין בקשר שביניהם. עכשיו, הקשר כאן, לא במקור הזה, במכילתא, לא מדובר פה על רומא וישראל, על עשיו ואדום, אבל המקור הבא כן. המקור הבא בא ורש"י ואומר לו, שני גויים בביתנך, זו הנבואה שקיבלה רבקה, בהיותה בהיריון, ותוצצו הבנים בקרבה, ואתם אומרים, כן, למה זה אנוכי? ותן לך לדרוש את השם, ואז נאמר, שני גויים בביתנך. אומר רש"י, גויים כתיב, ג' י' י', לשון גאווה, אלו אנטונינוס ורבי, שלא פסקו מעל שולחנם לא צנון ולא חזרת לו בימות החמה ולא בימות הגשמים. הם היו במעמד גבוה השניים האלו, עשירים מופלגים. היה להם כל מאכל, גם בימות החמה וגם בימות הגשמים, לא רק בעונה החקלאית המתאימה, היו יכולים לשמר את הירקות, גם לתקופות שבהם הם לא גדלים, מצביע על העושר הגדול שלהם. וכאן זו אמירה מאוד מאוד חיובית על השניים. לא אמירה של מתח, מאבק ומלחמה. ומדרש שלישי בהקשר הזה, זו הגמרא בעבודה זרה דף י. כל יום אהב המשמש לרבי ומאכילי ומשקילי. כלומר, אנטונינוס היה משמש את רבי יהודה הנשיא, הוא היה מאכיל אותו ומשקה אותו. לא רק חברים, אלא אפילו משרת. כי אבי רבי למיסק לפוריה, כשהוא רצה לעלות על מיטתו, היה גחין כמי פוריה, אנטונינוס היה גוחן, היה מתכופף. לפני המיטה, אמר לו סק, אילו אילפויח, עלה עליי למיטתך. ממש משפיל את עצמו בפני רבי. אמר, רבי אומר לו, תקשיב, אל תגזים, לא אורח ערה לזלזולי במלכות היקולי היי. תשמע, אי אפשר לזלזל כך במלכות. אתה מלך. כל הכבוד שלך אליי, אני לא יכול לזלזל בך. אמר, מי יסימני מצא תחתיך לעולם הבא? אנטונינוס אומר לרבי, הלוואי שאני אהיה המצה מתחתיך בעולם הבא. אפר אני לרגליך. אמר לי, עתינה לאלמא דעתי, האם אני אבוא לעולם הבא? אמר לו, אין. אנטונינוס שואל, רגע, רגע, יש לי עולם הבא בכלל? אמר לו, כן. אמר לי, והכתיב, לא יהיה שריד לבית עשיו. אנטונינוס אומר, רגע, אבל לא יהיה שריד לבית עשיו. אז איך אני אהיה בעולם הבא? מה אנחנו מבינים משאלתו? שהוא מזהה את עצמו בתור צאצא של עשיו, הוא ממשיך דרכו של עשיו, שרומא זה עשיו, ואם לא ישריד לבית עשיו, הוא אומר, רגע, אז גם לא ישריד לי? אז לא יהיה לעולם הבא. אז כאן יש עוד דיון ברוך בגמרא שדילגתי על חלקו, בעושה מעשה עשיו. לא כל אחד מרומא, רק אנשי רומא שעושים מעשה עשיו, אין להם חלק לעולם הבא. אמר לו והכתיב, שם האדום ומלאכיה וכל נשיאיה, ששי ביחזקאל הפסוק נדבר על, על הענישה שלהם, אז אדום מלאכיה וכל נשיאיה יאנשו, אמר לו מלאכיה ולא כל מלאכיה, כל נשיאיה ולא כל שריה. אז רבי
מתרץ פה עבור אנטונינוס, אל תדאג, יש לך חלק לעולם הבא. אומנם כתוב שהמלכים לא, אבל לא כל המלכים. אומנם כתוב שכל הנשיאים לא, אבל השרים כן. תניא נמי הכי, מלכיה ולא כל מלכיה, כל נשיאה ולא כל שריה, מלכיה ולא כל מלכיה פרט לאנטונינוס בן אסוריוס, כל נשיאה ולא כל שריה פרט לקטיה בר שלום. יש כאן סוגיה שמרתקת בגמרא, על הקשר המרתק הזה שבין אנטונינוס לרבי, הערכה הדדית, כבוד הדדי, ולא רק איזה משחק חיצוני, תראים פה על עולם הבא, איך יהיה לך עולם הבא, כן יהיה, לא יהיה, אני גוי, אני לא סתם גוי, אני מאסב, אני אדום, לא ישריד לבית אסב, אמר לו רבי אל דאגה לך יהיה. הבאתי את המדרשים האלו, לא כדי להעמיק ביחסי רבי ואנטונינוס, אלא לקחת את זה כדוגמה לשני דברים. א', לכך שרומא מזוהה כאדום, כאסב, ובית להראות שהייתה תקופה תור הזהב ביחסי ישראל ואדום ורומא. פה יש אחווה, ורשי בא ואומר, כשנאמר לרבקה שני גויים בביתנך, אז אומנם בהמשך נאמר לאומי לא מיימת, יהיו תקופות של מלחמה, אבל יש גם מצב שהם שניים, שניים שונים, אבל שניים חזקים וקשורים זה לזה. אז ראינו פה קצת על ישראל ורומא. אבל אני רציתי להתמקד יותר בישראל ונצרות, יהדות ונצרות, אבל קודם כל לענות על השאלה שכמה שאלו פה, מה הקשר? איך זה בכלל מתרחש? ולשם כך הבאתי את הרד"ק, אברבנאל ורמב"ן, שלושה מן הראשונים שחיו בספרד הנוצרית, והתמודדו הרבה עם שאלות של יהדות ונצרות, בתקופות שונות, רד"ק הוא ראשון מביניהם, רמב"ן קצת אחריו, אברבנאל 200 שנה מאוחר יותר מהרמב"ן, ושלושתם מתמודדים עם השאלה, רק רגע, למה חז"ל מזהים את הנצרות ואת רומא עם אדום? נתחיל ברד"ק. רד"ק על ספר עובדיה, והנביא הזה התנבא שעתיד הקדוש ברוך הוא לפרוע מהם באחרית הימים בעלות ישראל מן הגלות. ארץ אדום אינה היום לבני אדום, כי האומות נתבלבלו. הוא אומר רק רגע, יש נבואה שבעתיד שישראל יחזרו מהגלות, השם ייפרע מאדום. אבל אין אדום, נגמר אדום. האדום שהיה אז בימי עובדיה, בימי מלאכי, כבר לא קיים יותר. בסנחריב בלבל את האומות, זה עמים אחרים בכלל. סנחריב בלבל פעם אחת, אחרים בלבלו אחריו, וזה לא אותו עם. הוא אומר, ורובם הם בין אמונת הנוצרים ואמונת הישמעאלים. הוא אומר, שם באדום של ימי רד"ק, יש נוצרים ויש מוסלמים, ולא יכירו מהם מי מאדום וממואב ומבני עמון ומשאר האומות, כי כולם גלו מארצם ונתערבו באומות. אין שום דרך לזהות, לא היה להם DNA, בסדר? אין דרך לזהות, אבל מי הם צאצאי אדום? מה? כן. נכון? אז הוא אומר, אלא שמלכות רומי הייתה בתחילה רובם בני אדום. רד"ק אומר, זה עניין באמת משפחתי, שכשרומא התחילה כמלכות, רוב האנשים שם היו צאצאי אדום, הם היו אדומיים, ולכן בגלל שהרוב בתחילה היו אדומיים, משם ואילך אנחנו קוראים להם אדומיים. הוא ממשיך ואומר, כן. מעניין. ואז אתה אומר את זה כידע מעניין, או כקושייה, או כהסבר? ידע מעניין, כי אנחנו קוראים יחסים טובים ביניהם, הם היו אחוז ניכר בתוך האוכלוסייה של האימפריה הרוסית. כן. אז היו יחסים. יפה. יפה. אז רד"ק אומר, רק שנדע, עוד אחוז גדול שם בהתחלה היו אדומים. הוא ממשיך ואומר, ומה שאמרו הנביאים בחורבן אדום באחרית הימים אמרו. כמו שפירשתי בישעיה, פרשת קרבו גויים לשמוע, וכן אמר ירמיהו במגילת קינות, תם עוונך בציון, לא יוסיף להגלותך, פקד עוונך בת אדום. כן. גם אדום גלתה לאירופה, או שישראל גלתה?
גם אדום גלתה, לפי רדב, הוא אומר, אדומים רבים היגרו, לא יודע אם זו הייתה גלות או הגירה, אדומים רבים גלו לאירופה, הם הקימו את מלכות אדום, ולכן ככה זה נקרא עד היום, כיוון שהם היו מהראשונים. עכשיו, הוא מפנה כאן גם לפסוק בירמיהו, פסוק מישעיהו, כי הוא רוצה לעודד את היהודים של ספרד של זמנו, שהם תחת שלטון נוצרי. הוא אומר, רבותיי, אל דאגה. כתוב בעובדיה, ועלו מושים בארצון שפוט את הריסה, והייתה לשם המלוכה, אנחנו עוד נחזור לשם, וננצח את הנוצרים שאנחנו בקרבם, כי כתוב שישראל נצחו את אדום, אדום זה נצרות. רמב"ן רד"ק פה מדבר על ספרד של ימיו, המאה ה-12. והוא אומר, הנביאים שהתנבאו זה על אדום שאנחנו פוגשים היום, הוא אומר, לא איזה אדום היסטורי שעבד מן העולם. זה אדום של עכשיו. אברבנאל אומר משהו אחר. אברבנאל כנראה מסתפק, האם באמת היסטורית, אדום, הם אלה שהקימו את רומא. הוא כבר בצפת הנוצרים, נכון? אברבנאל עדיין תחת הנוצרים, הוא גם היה מנהיג היהדות בספרד, בגירוש ספרד, ב-1492. אז אברבנאל, שהתמודד הרבה מול הנצרות, הוא כנראה לא רוצה ליצור זהות היסטורית ממשית, הוא לא רואה את זה כדבר אולי ממשי, הוא תמה על זה, והוא אומר לו, יש כאן משהו יותר עמוק. והנה חכמי האמת קיבלו, שנפש עשיו נתגלגלה בנפש ישו הנוצרי. ואולי שעל זה נקרא ישוע, שאותיותיו ונותיות של עשיו במילואו. ומפני זה כל המחזיקים בדתו ואמונתו, ועובדים אותו, היה ראוי שיקראו בני אדום. אברבנאל אומר משהו אחר, הוא אומר, זה לא שאלה ביולוגית, זה לא ה-DNA. זה לא אם נבדוק את ה-DNA של אדומיים של פעם ושל רומא, נגלה שזה אותו DNA, זה אותם אנשים. הוא אומר, זה עמוק יותר. נפשו של עשיו נתגלגלה בנפשו של ישו. הוא אומר גם דבר מעניין, ישו בעצם זה ישוע. זה אותם אותיות של עשיו, כשכותבים את עשיו במילואו עם יוד, עין, סין, יוד, וו. ואז אומר אברבנאל, יש כאן משהו בעצם יותר רוחני, יותר עמוק, בהמשכיות שהנצרות ממשיכה את אדום, כשבעצם יש כאן משהו מאוד מעניין, אלו שני אחים תאומים שנמצאים בהתגוששות מתמדת. ככה יעקב ועשיו, וככה יהדות ונצרות. נצרות היא דת אחות לעם ישראל. היא צמחה מתוכנו, ומאמינה באמת של התנ"ך. רק שהיא באה ואומרת, יש המשך, שבאה ומשנה דברים מהתנ"ך. היהדות מאמינה בגלגול נשמות? סליחה. בזוי הייתה מאוד, בעובדיה. כן. כן. יפה, יפה. תודה. ומריה, מה את שואלת? האם יהדות מאמינה בגלגול נשמות? יש ביהדות גישות שונות לעניין, אבל אברבנאל האמין בזה. הוא האמין בעניין הזה, אבל אני חושב שאפשר גם להביא את זה גם מי שלא מאמין בגלגול נשמות. ההבנה שיש כאן המשך רעיוני של אדום ולא המשך ביולוגי של אדום, זו בעצם טענתו של אברבנאל. אז אפשר להגדיר את זה כגלגול נשמות, אפשר להגדיר את זה בצורות אחרות, אבל השורש של העניין הוא שבעצם ההסתכלות של אברבנאל באה ואומרת, זה לא עניין ביולוגי, אלא רעיונית, ואני חושב את מה שאמרתי מקודם, יש כאן אחים שמתגוששים זה עם זה. והיהדות והנצרות אלה דתות אחיות, האחות בחירה ואחות צעירה, ואנחנו במאבק אצל מי האמת. מה? כן, אצל מי הנבחר? בדיוק. עכשיו רמב"ן, שחי במאה ה-13 בספרד, נפטר בארץ, באקו, ב-1270, אבל הוא רוב חייו חי בספרד. יש לו ספר שנקרא ספר הגאולה, שבו הוא מתמודד באמת עם שאלות של יהדות ונצרות, בעיקר סביב השאלה האם הגאולה הגיעה או לא, ומה משמעות הגאולה, והוא כותב, ודע כי אנו הסומכים על דעת רבותינו ז"ל, חושבים
כי אנו היום בגלות אדום, ונתבססה שם בימי קוסטנטין, המלך, על ידי קיסר רומי האדומי, אשר ייסד להם. ולכן תחשב רומי ואדום מלכות אחת, אף על פי שהם אומות שונות. כבר הוא אומר... לא, קונסטנטין היה במאה הרביעית. כן. כן. זה היה 400 שנה אחר, 400 שנה אחר כך. כן. אז רק אני... הרמב"ן גורש 100 שנה בדיוק לפני הגירוש הגדול. הגירוש ספרד היה ב-1492. הגירוש מקטלוניה היה בדיוק 100 שנה קודם. כן. הם? סליחה? רמב"ן, לא ברור אם הוא גורש או עזב את ספרד, יש שאלות מעניינות סביב העניין הזה, אבל בכל מקרה, אז הוא טוען כאן שזה יותר, שהקיסר הרומי הראשון היה במקורו אדומי. אז אני אומר, תראו, כך או כך או כך, רד"ק, אברבנאל או רמב"ן, בשורה התחתונה אנחנו רואים את הזיהוי הזה כדבר שהוא מופיע לכל אורך מדרשי התנאים והמוראים, אצל הראשונים והאחרונים, זה דבר מאוד מאוד מבוסס בתפיסה ההיסטורית של עם ישראל. אני יותר נוטה לכיוון למה אפשר לומר של אברבנאל, להבין שיש כאן איזשהו חיבור רעיוני, בין אם זה גלגול נשמות או לא גלגול נשמות, ולאו דווקא האם באמת היסטורית הייתה נקודת חיבור או לא, וזה מתוך גם הבנה באמת שההיסטוריה יש לה חיבורים על זמניים. נראה עוד מהתארה על זה ברמב"ן בהמשך. היום זה כך. אבל לא, לאורך ימי הביניים הנוצרים היו הרבה יותר קשים כנגדנו. הם היו אחים רעים מאוד. והעדפנו את המוסלמים המתונים, הרחוקים, על פני הנוצרים הקרובים והאכזרים. בהחלט באופן כללי בהיסטוריה המצב באומות המוסלמיות היה טוב יותר. קונסטנטין הוא היה מטורקיה. כן. זאת אומרת, בתקופה שלו, המרכז של האימפריה הרומנית היה בקונסטנטינופול, איסטנבול. כן. כן, יכול להיות שבין... אז זה הרבה יותר קל להבין שהוא... הוא במקום האדום. ולא מהצד השני. כן, נכון. בתור דתות החיות, היה יותר מתאים לנו את האחות האסלאמית מאשר את האדומים, את הנצרות, מפני שהשוני אצלנו בגישה בכל הדברים זה ירג ואל יעבור לעומת האסלאם. כן, האסלאם הם נימולים ויש להם כל מיני תכונות אחרות, הם לא משתחווים לצלמים כמו הנוצרים. נכון, יש באמת קרבה, אולי אפשר לומר, רבה יותר בהרבה היבטים בינינו לאסלאם, אבל בפועל אני חושב שרוב עם ישראל ברוב הגלות היה תחת נצרות ולא תחת אסלאם, מבחינה מספרית, ברוב ההיסטוריה, כלומר אנחנו הולכים הרחק אחורה לבבל, עוד לפני האסלאם הייתה גלות גדולה בבבל, אבל כשהאסלאם התחיל להתפשט בעולם, 700, 800, 900, היהדות, יהודים רבים מאוד היגרו לאירופה, גם במאות שנים האחרונות, באירופה היו מיליוני יהודים עד השואה, הרבה יותר מאשר היו בארצות האסלאם. זו באמת שאלה היסטורית גדולה, ואני רוצה כרגע לחזור למדרשים. רש"י אמר לנו שיש מדרשים רבים בנושא הזה, ואני רוצה עוד מדרש אחד מאוד מעניין בשאלה הזו. המדרש הזה באופן מפתיע על פסוקים של הלכות כשרות בספר ויקרא. בואו נראה את הפסוקים שהבאתי כאן מלכות כשרות בספר ויקרא. אך את זה לא תאכלו ממעלה הגרה וממפריסי הפרסה את הגמל. כי מעלה גרה הוא, ופרסה איננו מפריס, תמהו לכם. אז הגמל הוא משהו קצת מורכב. שהרי יש שני סימני טהרה בבעלי חיים. גם מפריסי פרסה, כלומר סימן טהרה ברגל, שניתן לראות אותו בקלות, את הפרסה אם היא שסועה או לא, וגם סימן יותר נסתר, האם היא מעלה גרה או לא, שזה במערכת העיכול. אז הגמל הוא מעלה גרה, יש לו סימן טהרה אחד, אבל הוא לא מפריס פרסה, אז הוא טמא. והפסוק הבא נותן דוגמה נוספת, ואת השפן,
קימה לגירה ופרסה לו יפריס את המאה לכם. ודוגמה שלישית, ואת הארנבת קימה לגירה ופרסה לו יפריס את מאה לכם. פסוק זה נותן דוגמה רביעית, אבל הפוכה. ואת החזיר, כי מפריס פרסה הוא, ושוסה שסה פרסה, והוא גירה לא יגר, תמאו לכם. החזיר, בניגוד לשלושת הקודמים, סימן התארה שלו הוא ברגל, הוא מפריס פרסה, אבל הוא לא מעלה גירה. התורה אומרת, בשורה התחתונה, ארבעתם תמאים, כי ארבעתם חסרים את אחד מתוך השניים שסימני התארה הנחוצים. אבל אנחנו כולנו יודעים בתודעה היהודית, החזיר זה לא כמו גמל. כלומר, אם מישהו יאמר, אוי, אכלתי בשר גמל, או מישהו יאמר, אוי, אכלתי בשר חזיר, התחושה שלו ושלנו תהיה שונה לגמרי. זה לא אותו דבר בתודעה שלנו, למרות שהלכתית זה אותו דבר. והתודעה הזו יש לה שורשים עמוקים, ואחד מהם זה כאן במדרש ויקרא רבה. בואו נראה את המדרש כאן. למה נמשלה לחזיר? למה מי נמשלה לחזיר? אדום. לומר לך, מה חזיר בשעה שהוא רובץ מוציא תלפה ואומר, ראו שאני טהור. כך מלכות אדום, מתגאה, כחומסת וגוזלת ונראית כאילו מצאת בימה. כלומר, היא מתגאה שהיא טהורה, אבל היא בעצם חומסת וגוזלת. עכשיו, קודם כל בוא נבין מה קורה בחזיר. בחזיר סימן התארה שלו הוא חיצוני. מי שלא יודע איך מערכת העיכול של החזיר עובדת, עלול לטעות ולחשוב שהחזיר טהור. הוא מסתכל לעבורו שהוא מפריס פרסה, כמו פרה, כמו עז. זה נראה כשר? חיצונית, פנימית לא. אומר המדרש, זו בדיוק הבעיה עם רומא. הם עושים את עצמם כטהורים. אבל היא חומסת וגוזלת. מעשה בשלטון אחד, שהיה הורג הגנבים והמנעפים והמחשפים, הוא היה איזשהו מלך, שהיה מוציא להורג את כל החוטאים, היה מאוד תקיף נגד אנשים שפוגעים בחברה, ואם יש גנב, או מנעף, או מחשף, או פוגע בחברה, הוצאה להורג. והוא היה מראה, רבותיי, אני דואג לסדר, אני דואג למוסר, אני דואג להגינות. אבל מה? גחין ואמר לסנקליטין, כשהסנקליטין זה המוציא להורג, המלך גוחן כלפי המוציא להורג ואומר לו, תקשיב, אני שלושתה נסיתי בלילה אחד. אני בלילה אחד חטאתי במה? גם גניבה, גם ניוף וגם כישוף. כלומר, יש כאן איזושהי צביעות. אחרי שהצביעות שמדבר עליה כאן, זה שרומא מתהדרת בתור אומה מתוקנת. של שלטון מסודר, מתקדם. לא ברברים של פעם, אבל זו צביעות. וזה בא לידי ביטוי בחזיר, שמראה כלפי חוץ כאילו הוא כשר, אבל באמת הוא טמא. אז זו הדעה שמופיעה כאן בפתיחת המדרש הזה, למה רומא נמשלה לחזיר, ויש כאן ביקורת קשה על רומא. יש כאן אמירה שהרבה מן אומות העולם שהן לא טהורות, אבל כל מיני אומות לא טהורות, בסדר, לא טהורות. אבל רומא, אלה צבועים, תיזהרו מהם. ממשיך המדרש ואומר, דבר אחר את הגמל זו בבל. כי מעלת גירה היא שמקלסת את לקדוש ברוך הוא. מקלסת, כלומר משבחת. איפה ראינו שבבל שיבחה את הקדוש ברוך הוא? רבי ברכיה ורבי חלבו בשם רבי שמל בר נחמן. יש כאן באמת אמירה מרתקת במדרש. אם המדרש לא היה אומר את זה, אי אפשר היה לומר את הדבר הבא. כל מה שפרד דוד, כלל אותו רשע בפסוק אחד שנאמר, כאן, אנה נבוכדנצר, משבח ומרומם ומהדר למלך שמיים. פרק ד' של דניאל, מסתיים בדברי שבח נפלאים, של נבוכדנצר, לקדוש ברוך הוא. שימו לב מה הוא אומר כאן. כעת אני דניאל משבח ומרומם ומהדר למלך השמיים. עכשיו, מלך השמיים זה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה הקשר? איך הדבר הזה קורה? מאיפה זה מגיע? אז פרק ד' של דניאל עוסק בחלום של נבוכדנצר.
שהוא חולם איזה חלום באמת הזוי, משהו מוזר, שהוא נתלש ממקום למקום, ויש שם ציפורים ובעלי חיים ורוחות, משהו מוזר מאוד מאוד מאוד. ודניאל פותר לו את החלום. והוא מאוד מתרגש, ואז הוא משבח את הקדוש ברוך הוא. ואומר המדרש, תדעו לכם, כל מה שפרט דוד בספר תהילים הענק שלנו, כלל אותו רשע בפסוק אחד. שיבח את הקדוש ברוך הוא. והוא מפרט. נבוכדנצר אמר משבח, זה מקביל לשבח לירושלים את השם. ומרומם, זה מקביל לארוממך השם כדיליתני. ומהדר, השם לא כגדלת מאוד, הוד והדר לבשת. די כל מעבדו יקשות, כל מעשה ואמת, כך אומר נבוכדנצר, על חסדך ועל עמיתך. די כל אורחין דין, כך אומר נבוכדנצר, כל דרכיו של השם הם דין, ידין עמים במישרים, ודי מהלכים בגאווה, השם מלך גאות לבש, יכיל להשפיל, כמו מי שהולך בגאווה, השם יכול להשפיל, אז כל קרני רשעים אגדיה. באמת דבר תמוע. המדרש מוציא פה את נבוכדנצר הרשע שחרב את בית המקדש, כי זה צדיק גדול, שהילל ושיבח את הקדוש ברוך הוא כמו דוד המלך. עכשיו זה באמת מרתק, שנבוכדנצר בתודעה הרגילה שלנו, זה נבוכדנצר אחד, מרחיב בית המקדש. יש עוד נבוכדנצר של ספר דניאל. נבוכדנצר בספר דניאל הוא דמות אחרת לגמרי. לא הייתי אומר צדיק יסוד העולם, ממש לא. הוא זורק את חניה משל וזרעאל כבשן האש. אבל נבוכדנצר הוא גם דמות שמיילדת ושבחת את הקדוש ברוך הוא כמה פעמים בספר דניאל. לא רק בפעם האחת הזו. והמדרש פה מאוד מעצים את זה. אז אומר המדרש, זה הגמל. הגמל יש לו סימן טהרה וסימן טומאה. זה נבוכדנצר. סימן הטומאה של נבוכדנצר זה פשיטה. חריב את בית המקדש. אבל יש לו גם סימן טהרה. ומה הוא? הוא מעלה גירה. מעלה גירה זה מעריך את העיכול, מעלים שוב ושוב את האוכל, והוא מתייחס לזה כאן יותר בתור הדיבור. הוא מקלס ומשבח את הקדוש ברוך. נבוכדנצר זה סיפור מהחץ שהגיע כל פעם לכיוון ירושלים? לא, זה לא. זה אני חושב שזה מדרש. כן, לא על נבוכדנצר, לא. הסנחריב. כן. אז נמשיך הלאה במדרש. ראינו את הביאור לעת הגמל. עכשיו המדרש ממשיך, ועת השפן. זו מדי. כי מעלת גירה הוא שמקלס לקדוש ברוך הוא שנאמר, כה אמר כורש מלך פרס. כל ממלכות אשר הארץ נתן לי השם, והוא פקד לבנות לו בית. אז הוא משבח, והוא מוגדר פה כמדי, מדי זה פרס. מדי ופרס זה אותו דבר. ואת הארנבת זו יוון, כי מעלת גירה היא, שמקלסת לקדוש ברוך הוא. אלכסנדרוס מוקדון, כדהוי חמי, כשהיה רואה את רבי שמעון הצדיק, אומר, ברוך השם אלוקי של שמעון הצדיק. האם דיברנו קודם על רבי יהודה הנשיא ואנטונינוס, יש לנו סיפור אהבה דומה בין אלכסנדר מוקדון לשמעון הצדיק. כמה וכמה מדרשים שמדברים על אלכסנדר מוקדון, כאדם שמתפלסף עם שמעון הצדיק, הכהן הגדול בירושלים, באמצע ימי בית שני, אלכסנדר מוקדון יש לו 10 שאלות שהוא שואל את חכמי הנגב. הוא אדם שעוסק ברוח וחשיבה, ומאוד מחובר לעם ישראל, אז לא שהוא צדיק, הוא תמה, אבל יש לו גם צד של צדק, של צדיקות, שהוא מקלס את הקדוש ברוך. אז ראינו שהגמל זו בבל, והשפן זה פרס ומדי, והארנבת זה יוון, ואת החזיר זה אדום, והוא גרה לא ייגר, שאינה מקלסת לקדוש ברוך הוא, ולא דיין שאינה מקלסת, אלא מחרפת ומגדפת, ואומרת, מי לי בשמיים? אז, החזיר שונה מהטמאים האחרים. בהתחלה המדרש אמר הוא שונה כי הוא מראה את עצמו כאילו הוא טהור, אבל הוא צבוע. הדבר אחר שראינו הרגע אומר, לכל העמים יש להם צד טוב. יש שלב שמקלסים את הקדוש ברוך הוא, משבחים ומעללים אותו. אבל לחזיר שום דבר שכזה. ועכשיו ממשיכים ואומרים דבר אחר, הסבר שלישי, מה כל כך נורא בחזיר? את הגמל זו בבל כמעלת גרה היא, שמגדלת את דניאל שנאמר,
ודניאל בתרעה מלכה, כלומר בשער המלך. ואת השפן זו מדי, כבר אמרנו מדי, הכוונה היא למדי ופרס, כי מעלת גירה היא שמגדלת את מרדכי, שמר מרדכי יושב בשער המלך. ואת הארנבת זו יוון, כי מעלת גירה היא שמגדלת את הצדיקים. שזה מעניין, יוון מגדלים את הצדיקים, ואנחנו בדיוק בחנוכה, שבו אנחנו מציינים את יוון בתור מי שאסר לימוד תורה. אבל היה שלב עם יוון שגידלו את הצדיקים. אומר פה המדרש, אלכסנדרוס קדהה וחמי לשמעון הצדיק, שרו את שמעון הצדיק, היה קם על רגלה ואומר לו, אמר למיני מן קדם יהודאי את קאים, האם את, למה אתה קם בפני היהודים? שואלים אותו, מה פתאום אתה המלך, אלכסנדר מוקדון קם בפני איזה יהודי? אמר להם, בשעה שאני יוצא למלחמה, דמותו אני רואה ונוצח. הוא מספר שרו את דמות הכהן הגדול לנגד עיניו, בחלומות בלילה לפני המלחמה, לפני קרבות, וכך הוא היה יודע שהוא ינצח את הקרב. אז המדרש בא ואומר, גם בבבל, עם כל הרוע שלהם שחרבו את בית המקדש, דניאל בשער המלך, הוא אדם בכיר, גידלו אותו, ופרס עם כל הצרות שלהם, גידלו את מרדכי, ויוון עם כל הצרות שלהם, גידלו תלמידי חכמים, העריכו אותם בתקופות מסוימות. אבל התחזיר זו אדום, והוא גירה לו איגר שאינה מגדלת את הצדיקים, ולא די שאינה מגדלת, אלא שהורגת אותם. הדאו תכתיב, קצפתי על עמי, חיללתי נחלתי. נחלתי, רבי עקיבא וחבריו. שרומא השמידו את רבי עקיבא ואת תלמידי החכמים בדורו. אז המדרש הזה, הדעה השלישית פה במדרש, שוב דורשת את מעלה גירה, לא כדיבור, אלא כגידול, שמגדלת את הצדיקים. אבל מי לא מגדל את הצדיקים? אדום. מי זה אדום כאן במדרש? רומא. בואו נראה את הדעה הרביעית במדרש בעניין הזה. ואת הגמל, זו בבל, כי מעלת גירה, שגררה מלכות אחריה. כאן דורשים יותר את המילה, גירה מלשון לגרור. אחרי בבל הייתה עוד מלכות. בבל נפלה, קמה יוון. אז היא גררה מלכות אחריה. ואת הארנבת זו יוון, כי מעלת גירה, שגררה מלכות אחריה. ואת השפן זו מדי, כי מעלה גירה, שגררה מלכות אחריה. ואת החזיר זו אדום, והוא גירה לא ייגר, שאינה גוררת מלכות אחריה. אומר המדרש, אחרי אדום, אין עוד מלכות. אז מה יהיה? אם אין עוד מלכות, עולם מסתיים? או, ולמה נקרא שמה חזיר? שמחזרת עטרה לבעליה. הדאו דכתיב, ועלו מושים בארצו לשמות את הריסה והייתה לשם המלכות. אומר המדרש בעצם, אדום זו המלכות האחרונה, ואחריה תגיע גאולה. זה בנוי על אחד החזונות של דניאל, שדניאל רואה ארבע מלכויות. הוא רואה את הצלם שראשו וחזהו מזהב, הראש מזהב, החזה מכסף, המעיים מנחושת, רגליים ברזל וחרס, ודניאל שם פותר את החלום ואומר לו שיש בעצם ארבע מלכויות בעולם. בבל היא הראשונה מבין המלכויות, לאחריה יוון, אחרי הפרס לך, אחרי היוון, ולבסוף אדום. כשאדום זה רומא והנצרות שממשיכה אותה. והאמירה היא שאחרי המלכות הרביעית תגיע הגאולה. והדרש של חזל, בעל מושים בארצון אותה עשיו, שזה לא על העשיו של פעם, זה על עשיו העתידי, זה בסוף המלכות הרביעית. בסוף רומא, שרומא זה בעצם הנצרות. ויש המון המון עיסוק במדרשים ובראשונים בארבע מלכויות. זה מושג שקיים הרבה. ארבע מלכויות. וההבנה היא שהנצרות זו המלכות הרביעית. ושלאחר המלכות הרביעית תגיע גאולה. עם ישראל יגאל. והחזיר הוא מייצג את הרביעי. זה מאוד יפה איך לקחו במדרש את הגמל, שפן, ארנבת וחזיר, ארבעה בעלי חיים טמאים, שמבחינה הלכתית קוראים את הפסוקים, יש כאן אמירה הלכתית. אבל באים ואומרים, רגע, אבל החזיר שונה. החזיר זה רומא,
הוא גרוע יותר מכולם. במה הוא גרוע יותר? ראינו כאן דברים שונים במדרש. מי שמתגייר זה מצוין. כן, מי שמתגייר זה מצוין, נכון. אבל הם כשלעצמם, לא. יש איזשהו קשר בין ישמעאל לאדום. לפחות לפי הסליחות שאנחנו אומרים אחרי ראש השנה. יפה, אז פה אתה נכנס למחלוקת ראשונים. אבן עזרא טוען שהמלכות הרביעית זה האסלאם. והוא משלב יחד את פרס עם בבל. והוא אומר זה מלכות אחת, והרביעית זה האסלאם. רמב"ן חולק עליו בנחרצות, גם בספר הגאולה שראינו פסקה קצרה מתוכו מקודם, הפסקה שראינו זה לא המחלוקת עם אבן עזרא, אבל שם באותו ספר רמב"ן חולק עליו, וגם במקומות אחרים רמב"ן חולק על אבן עזרא. הדעה יותר מקובלת היא לראות את רומא והנצרות בתור המלכות הרביעית. עכשיו בהקשר הזה אנחנו מגיעים פה לרמב"ן במקור 19, שאילו היה לנו זמן הייתי מביא לא רק את הרמב"ן הזה אלא עוד שישה, שש, שבע פסקאות של רמב"ן מפרשת וישלח. פרשת וישלח רמב"ן מעריך מאוד בעיסוק ביחסי יעקב ועשיו, כי תמונת ראי ליחסי יהדות ונצרות. והוא תובע את העיקרון בפסוקים, במבוא שלו לפרשה, ואחרי המבוא לפרשה, במהלך הפרשה, בהרבה מקומות שונים, הוא מפרט את זה. עוד דוגמה ועוד דוגמה ועוד דוגמה. בואו נראה את העיקרון שאומר רמב"ן בהקדמה. ורק אני אומר, רמב"ן נהג בכתוב הקדמה לכל אחד מחמישה חומשי תורה. לא כל הראשונים עושים את זה, אבל רמב"ן כתב הקדמה לכל חומש. יש שאלה מסוימת על הקדמה שלו לבראשית, אבל יש איזושהי הקדמה גם לבראשית. באופן מפתיע יש לו עוד שתי הקדמות, אחת לפרשות המשכן, אחת פרשת תרומה, אבל כיוון שפרשת תרומה בעצם פותחת רצף של חמש פרשות, תרומה תצווה, כי תצווה וכן פקודי, יש שם הקדמה לא לפרשה אחת, אלא הקדמה לכל ענייני המשכן. בסדר, להקדמה ליחידה ארוכה, מקפי עד מם, פרקים רבים מאוד, אפשר להבין. אבל רמב"ן כתב גם באופן מאוד חריג, הקדמה לפרשת וישלח. וליתר דיוק, לא הקדמה לכל הפרשה, אלא הקדמה לשני פרקים. הקדמה לפרקים למד ב' למד ג', שאלו פרקי יעקב ועשיו. הוא מגיע עם 400 איש, ויעקב מתכונן, ומלאכו של עשיו, המאבק בלילה, ואחרי זה המפגש ביניהם. הקדמה לשני פרקים. למה לכתוב הקדמה לשני פרקים? הקדמה לספר, אני מבין. בואו נקבל תמונה מלאה לספר. הקדמה לפרשיות המשכן. בסדר, חמש פרשות, 16 פרקים, אפשר להבין. למה הקדמה לשני פרקים? נראה את ההקדמה, ומתוכה נבין את החשיבות שלה. נכתבה הפרשה הזאת להודיע. כי הציל הקדוש ברוך הוא תעבדו וגלו מיד חזק ממנו, וישלח מלאך ויצילהו. אז הוא אומר, למה הפרשה הזו נכתבה? ללמוד על החסד של השם, שהציל את עבדו, וללמדנו עוד, שהוא, כלומר יעקב, לא בטח בצדקתו, להשתדל בהצלה בכל יכולתו. יעקב עושה השתדלות שלו, ולא סומך על הנס בלבד. השם יעזור, השם הבטיח, השם אמר לו, שיחזיר אותו בשלום לבית אביו, אז למה הוא צריך להשתדל? למה הוא צריך לעשות? השם הבטיח. אבל צריך השתדלות. אז אומר רמב"ן, זה עוד מסר, שאדם צריך להשתדל, אפילו אם יש לו הבטחה משמיים. ויש בה עוד רמז לדורות. דבר שלישי אומר רמב"ן, יש בפרשה הזו. כי כל אשר הרע להבינו עם עשיו, אחיו, יהרע לנו תמיד עם בני עשיו, שזה הנצרות. וראוי לנו לחוס בדרכו של צדיק, שיזמין עצמנו לשלושת הדברים שהזמינו את עצמו, לתפילה, ולדורון, ולהצלה, בדרך מלחמה, לברוח ולהינצל. רמב"ן פה משנה את המדרש. מה אומר המדרש? יעקב הכין את עצמו לשלושה דברים. איזה שלושה דברים? תפילה, מלחמה ודורון, ומתנה. ורמב"ן שינה את זה. הוא אומר תפילה, דורון, והצלה בדרך מלחמה, לברוח ולהינצל. מה זאת אומרת? יעקב לא הכין את עצמו להילחם מול 400 לוחמים.
אין לו סיכוי. הוא לא התכונה להילחם. איך הוא יילחם נגד 400 לוחמים של אסף? מה הוא הכין את עצמו? להצלה. בדרך מלחמה, לברוח ולהינצל. הוא חצה את המחנה לשניים. אם יבוא אסף על המחנה אחד ויקרא, והמחנה נשאר לפלטה. רמב"ן פה, כדרכו במקומות רבים, לוקח מדרשי חז"ל ועושה איזו הסבה קטנה להפוך אותם לקצת יותר פשט, קצת יותר ריאליים. זה לא ריאלי לטעון שיעקב התכונן להילחם. הוא התכונן לשם תהיה מלחמה מצד עשיו, ואני אברח כדרך מלחמה לברוח ולהינצל. כך אומר רמב"ן, בשונה מרש"י. רש"י הביא את המדרש כלשונו, החליט עצמו לשלושה דברים, לתפילה לדורון ולמלחמה. עכשיו, אז זו הייתה הערה אחת על דרכו של רמב"ן בהבאת מדרשים. ההסבה שלהם. אבל, מה בתור כאן רמב"ן? הפרשה הזו באה לומר לנו שמה שהראה לי אבינו עם עשיו, יראה לנו תמיד עם בני עשיו. רמב"ן מכנה את זה מה שהראה לאבות סימן לבנים. לא מה עשה אבות סימן לבנים. רמב"ן לא משתמש בביטוי מה עשה אבות סימן לבנים. הוא משתמש בביטוי דומה. מה שהראה לאבות סימן לבנים. מה ההבדל בין הדברים לא ניכנס כרגע. אבל מה העיקרון של רמב"ן במה עשה אבות סימן לבנים? זה עיקרון שונה ממה שאנחנו לרוב אומרים אותו. לרוב אנחנו אומרים, מעשה אבות סימן לבנים, זאת אומרת, שאם רבקה גמלה חסד עם העבד על הבאר, והיא רצה ושאבה עוד מים ועוד מים לכל עשרת הגמלים שלו, אוי גם לנו, לגמול חסד ולהתאמץ בגמילות חסדים ולהכניס אורחים. מעשה האבות הוא סימן למה אנחנו צריכים לעשות. זו הבנה הרגילה של מעשה אבות סימן לבנים. רמב"ן מסביר את זה אחרת. הוא אומר, מה שאירה לאבות, סימן לבנים, כלומר, מה שקרה לאבות, יקרה גם לבנים. זו לא הנחיה ערכית מה לעשות. זו קביעה שכך יקרה בהיסטוריה. ואם יש מאבק בין יעקב לעשיו, יהיה מאבק בין בני יעקב לבני עשיו. ובהמשך הוא בא ונותן דוגמה, שיעקב שולח עדר עדר לבדו, לעשיו, כמתנה, מנחה לעשיו אחי, רמב"ן מביא מדרש שאומר שהוא שולח עדר עדר, יעקב בעצם מתפלל להשם ואומר, קדוש ברוך הוא, אם בני עשיו יגבו ממני מיסים וארנוניות, כך כתוב במדרש, ארנונה, לא מילה חדשה של היום, אם הם יגבו למיסים וארנוניות, אז תעשה את זה רווח רווח, עדר עדר לבדו, לא בבת אחת. ואומר רמב"ן, כך גם קורה בימינו. ורמב"ן אומר גם, יבוא עשיו מחנה אחת ויקרא והמחנה ישר לפלטה, אומר עשיו, אומר רמב"ן, ראו, שזה גם לדורות ככה, אם הגויים מקים אותנו בגלות אחת, יש גלות אחרת שמקבלת אותנו. וכך רמב"ן, לכל אורך הפרשה, כל מה שקורה בין יעקב לעשיו, זה אב טיפוס למה שיקרה מאוחר יותר בין יהודים לנוצרים. וכך מביא רמב"ן את כל הפרשה. ולכן גם רמב"ן כותב את ההקדמה הקצרה הזו לפרשה. כי עבורו זה נושא קיומי. ההתמודדות של יהודים בגולה עם הנצרות הוא נושא קיומי. אי אפשר לשרוד. כל מה שמתרחש שם הוא מציאות קשה ביותר. ולכן רמב"ן רוצה לחזק אותם, אז הוא כותב הקדמה לפרשה. מה שרע להם ירע גם לנו. ואז ויבוא יעקב שלם עיר שכם, שזה סיום הפרשה, הסיום שני הפרקים, למד ב' למד ג', פרקי יעקב ועשיו, יפה, אז אומר רמב"ן, בסופו של דבר יעקב בא שלם. אז אחרי כל הצרות, אנחנו גם נבוא שלמים, ותגיע גאולה בסופו של דבר. אז רמב"ן אוחז מאוד מאוד חזק, במשל הזה של רומא ונצרות, זה אדום. וחורז את זה לכל אורך הסיפור הזה, פרקים למד ב' למד ג'. אז אני הבאתי רק את האמירה העקרונית שלו, מהמבוא החריג לפרשה. אבל זה מה שחורז לכל אורך הדרך. עכשיו זה מחזיר אותנו חזרה לדחי אדמון בצל צלמון. מחזיר אותנו לשאלה שלנו על מהו צור.
לניסיון להבין מה בעצם מתרחש כאן בין ישראל לאדום. אז מה עשו אם נחזור לשם? פותח בבית כללי יותר. נאי לשבח, תפילה לבניין המקדש, שם תודה נזבח. לאחר מכן יש לנו את גלות מצרים, הגלות הראשונה, ולאחר מכן את ארבע המלכויות, את בבל, פרס, יוון ואדום. כל בית מתייחס למלכות אחרת. פה זו דוגמה נוספת לכך שהפייטנים כולם חיים בתודעת ארבע המלכויות, והוא כותב את הפיוט על בסיס ארבע המלכויות. מתחילים גלות מצרים ואז ארבע המלכויות. ובמלכות האחרונה זה אדום, דחי אדמון, שהוא הנוכחי, הוא לא מבקש לדחי את מצרים או את בבל או את פרס ויוון, אלה כבר עבדו, עליהם הוא משבח. ארבעת הבתים המרכזיים הם דברי שבח על ההצלות מעבר, אבל הבית האחרון הוא תפילת בקשה בדומה לבית הראשון, שננצל מדחי אדמון בצל צלמון, הכל לנו רואים שבעה. במובן הזה, כשאני קורא את הבקשה הזו, התחושה שלי היום היא, ברוך השם, זכינו, חזרנו לארץ ישראל, לעצמאות יהודית כאן בארץ. במידה רבה, הקדוש ברוך הוא דחה את האדמון, יש נוצרים בעולם, זה בסדר גמור, אין בעיה שיהיו נוצרים. יש אולי חלק מהנצרות עבודה זרה, וזו כן בעיה, אבל זה שיש אחרים, בסדר. אבל אנחנו פה חזרה בארץ, הם לא שולטים עלינו יותר. זו גם הייתה הבעיה הקשה כל כך של הכנסייה הקתולית להכיר במדינת ישראל כמדינה. כשהוקמה מדינת ישראל, כנסייה סרבה להכיר בנו. אחרי 67 היה להם משבר נוראי. עם ישראל שולט, לא אוקיי, זה מדינה קטנטונת על גבולות החלוקה פה. נצרת בידינו, ירושלים בידינו, בית לחם בידינו. שלושת ערי הקודש ה... גם הם לא מוגדרים כעיר הקודש, שלוש ערים נוצריות בארץ שבהם הראו הסיפורים החשובים שלהם, הם בידינו. ומאז 67 יש תהליך ארוך ומתמשך. הנצרות מכירה ולא מכירה, בשנת 2000, היה אירוע דרמטי, שהאפיפיור נחת בארץ, נפגש פה בארץ, בירושלים, עם מנהיגי ישראל. היה גם ביקור של האפיפיור ב-1964, רק שאז הוא ביקר בירדן, הגיע לשומרון, מהשומרון עבר למגידו, כי מגידו זה מקום מאוד חשוב לנצרות, ושם הוא פגש את זלמן שזר, נשיא מדינת ישראל. הרב הראשי דאז סירב לבוא לפגוש אותו. הוא אמר, אם הוא רוצה שיבוא לירושלים, הוא סירב לפגוש אותו. ואני מבין, אתה לא יכול לבוא למדינת ישראל ולפגוש אותנו במגידו שקדוש לך, ולא להכיר בירושלים. כן, הראשון לציון, הרב ניסים, לא? כן, כן. הרב ניסים, הראשון לציון. אבל בשנת 2000, האפיפיור הגיע לירושלים. זה היה אירוע דרמטי בקנה מידה היסטורי. זה עדיין... לכותל. זה עדיין לא פותר את כל הבעיות, ועדיין שונתי שמיות נוצרית בעולם. אבל יש פה תזוזה. משהו דרמטי משתנה. והאמנגליסטים זה הרבה יותר פשוט איתם. הם ממש אוהבי ישראל. אבל הכנסייה הקתולית היא הבעיה הגדולה. בשנים האחרונות היו עוד כמה אמרות של הכנסייה הקתולית על דחייה של עקרונות יסוד בתפיסה הנוצרית, שהנצרות היא בחירה שבאה לדחות את בחירת ישראל. היו לו כבר אמירות קצת מעופלות סביב זה, אולי לא לגמרי, אולי עם ישראל עדיין גר קצת, נבחר. זה שינוי דרמטי. זה הגשמה של דחי אדמון בצל צלמון. עדיין לא הגשמה של הקים לנו רואים שבעה, שזה המשיח והגאולה. אבל בהחלט, אנחנו בצעד דרמטי לכיוון, וחלק מהבקשה פה אני חושב בהחלט אפשר לומר שהתגשמה. עדיין שם תודה עוד לא נזבח, עוד לא מזבחים תודה בבית המקדש, אבל התקדמנו. אז בזה ראינו את האחווה התנכית, כאחווה שמתגלגלת לכל אורך ההיסטוריה, עד ימינו עתה באופן ממשי. חנוכה שמח, חודש טוב. הרב, אתמול שמעתי הרצאה. יחידה במזרח לתיכון של בבל.